ואני מיד חיבקתי אותו, אני הצמדתי אותו אליי. ואני אמרתי לו, נדבי, אני אימא שלך. אתה הבן שלי. ואני מקבלת אותך כמו שאתה. אנחנו התכנסנו כולנו ביום הזה, יום לידתך המחודשת, כדי לומר לך בקול רם וברור. אנחנו גאים בך. ואני מאוד נרגשת, כי נמצא איתנו פה היום גם עומר, המדריך שלך מתנועת הנוער הגאה, ומי שליווה אותך בתהליך המופלא הזה. וגם החבר החדש, למי שעוד לא יודע. אני בחיים שלי לא ראיתי אהבה כזאת, אני רק יכולה לדמיין לעצמי איך זה מרגיש לממש אהבה כזאת בין שני סחרים. Thank you.